הרחבה פיסקלית במשטר שהחליפין קבוע ללא תנועות הון, הרחבה פיסקלית זה יכול להיות גידול בהוצאות הממשלה, למשל גידול בהוצאות הביטחון, כאשר המימון בא באמצעות אגרות חוב. אז גידול ב-G, כאשר G גדל, זה משפיע על הביקוש המצרפי, הביקוש המצרפי עולה ועקומת ה-S נעה ימינה, נסיט את עקומת ה-S ימינה כדי לבדוק מה תהיה ההשפעה של שיווי משקל. אז ה-S מוסט ימינה, אנחנו עוברים ל-IS1, ומה שקורה לנו בטווח הקצר, אנחנו נמצאים ב-IS1, אנחנו עוברים לנקודה B מהנקודה A. כלומר, נמצאים במצב שיש לנו תוצר שיווי משקל גבוה יותר, זה עדיין לא שיווי משקל, אבל זאת ההשפעה הראשונית. כאשר יש תוצר גדול יותר, היבוא גדול יותר, כיוון שיש לנו עכשיו ביקוש ליבוא, והביקוש ליבוא מתורגם לעלייה בביקוש למתח, אז יהיה לנו סטייה ימינה של עקומת הביקוש למתח, כלומר, יהיה לנו עודף ביקוש למתח, אנחנו נמצאים במשטר שער חליפין קבוע, אז הנה זה ביקוש למתח גדל, D1 מ-D0, מאחר ולא ניתן להיות בנקודה B, כיוון שאנחנו נמצאים במשטר שער חליפין קבוע, אנחנו חייבים להיות בנקודה C, כלומר, מי שצריך לספק את עודף המתח זה הבנק המרכזי, אז הבנק המרכזי מוכר מתח כדי לממן את לספק את עודף הביקוש למתח, הוא מוכר מתח, הבנק המרכזי מוכר מתח, ולכן יש עכשיו תנועה של ירידה ביתרות המתח, כתוצאה מזה גם כמות הכסף במשק קטנה. כאשר כמות הכסף במשק קטנה, עקומת LM נעה שמאלה, הציבור מוכר מתח, עקומת LM נעה שמאלה, אנחנו עוברים ל-LM1, ומה שקורה מנקודה P עוברים בחזרה לנקודה C, כאשר יש ירידה ביתרות המתח במשק. בשוק הכסף, כל ההתרחשות הכסף מוסטת שמאלה, אנחנו עוברים מהנקודה A לנקודה B, יש השפעה נוספת מאחר והתוצר לא משתנה, אז עקומת הביקוש לכסף אינה משתנה. אז מה שקורה לנו בסופו של דבר, למעשה במשטר שער חליפין קבוע, כאשר מתבצעת הרחבה פיסקלית, היא לא מסייעת לתוצר, התוצר נשאר ברמתו, מה שכן זה עושה בטווח המיידי, זה מגדיל את היבוא, הגדלת היבוא מביאה לעלייה בביקוש למתח, עלייה בביקוש למתח גורמת לירידה ביתרות המתח, גורמת לצמצום כמות הכסף במשק, עקומת אליהם, זזה שמאלה ואנחנו חוזרים לנקודת שיווי משקל. מה שעשינו פה זה תיאור גרפי, עכשיו נתאר את זה באופן מילולי יותר, את כל ההתרחשות הזו. אז מה שהתחיל, מה שקרה לנו זה דבר כזה. היה לנו גידול ב-G שהביא לעלייה בביקוש המצרפי, זה גרם גם לעלייה של התוצר בטווח הקצר. העלייה של התוצר הביאה לעלייה של היבוא. עלייה של היבוא הביאה לעלייה ביקוש למתח. מאחר ואנחנו נמצאים במשטר שער חליפין קבוע, אז הבנק המרכזי מספק את למתח. מאיפה הוא מספק? כמובן מיתרות המתח. אז התוצאה שיתרות המתח במשק קטנות, יתרות המתח. בואו נראה מה קורה בדוח מקורות ושימושים. אז בדוח מקורות ושימושים ודוח היווי הון, אנחנו יכולים לראות מה קורה בסופו של דבר. אז יש לנו מצד אחד, התוצר אינו משתנה, כמו שראינו, תוצר נשאר קבוע, G גדל, C לא משתנה, כיוון שלא יהיה שינוי בהכנסה הפנויה, I קטן, כלומר יש לנו דחיקה מלאה של השקעות ואקספורט פחות אימפורט, בסופו של דבר
מתאזן, ומה שיש לנו בתוך חיווי הון, השקעות קטנות, לכן SG יורד, כיוון ש-G גדל ו-T לא השתנה, SP לא השתנה ו-SB לא השתנה, בסך הכל S יורד, I יורד, ודבר נוסף, ירידה ביתרות המתח וירידה בכמות הכסף במשק.